אז זה לא מנחם, כאילו זה לא מנחם, כי אתה עדיין אומר, אבל מה הסיבה שאתה צריך להתעלל בו לפני כן? אתה לא יכול, אפשר לעשות לו טוב. זאת אומרת שהרע נובע מכך שאתה לא מבין מה הסיבה. עכשיו, לא יצויה, עכשיו בוא נתרכז. הרע לא נובע מכך שאתה לא מבין מה הסיבה. הרע נובע מכך שאתה רוצה להבין מה הסיבה. נראית, נגיד שקורה לך משהו רע ואתה סובל בגלל שאתה לא מבין מה הסיבה. חוסר הידיעה. חוסר ההבנה מה הסיבה של הדבר. אבל מה שבאמת גורם לך להרגיש רע זה לא שאתה לא מבין מה הסיבה. מה שבאמת גורם לך להרגיש רע זה שאתה רוצה להבין מה הסיבה, שאתה מחפש. זאת אומרת, לא יצויר שלא היית מחפש את הסיבה, אז מה אכפת לך אם יש סיבה או אין סיבה? נראית, הרע לא נובע מכך שיש סיבה או אין סיבה, הרע נובע מכך שאתה רוצה ואתה לא מוצא את הסיבה. אוקיי, ואם קורה לך משהו רע, ואולי יש אנשים שמצפים לא לחפש את הסיבה. נגיד כל דבר שהוא את הסיבה שלו, העולם יש לו איזה סדר, קרה. עדיין הם סובלים. באותו מאורע. השאלה היא מה זה נקרא סובלים. קודם כל מדובר על חוויה. סבל זה חוויה. בן אדם שנפצע, נגיד שהוא אומר לא משנה כואב למה, לו. זה קרה, אבל כואב ולא יודע. השאלה אם הוא סובל מזה. השאלה מה הוא חווה. עכשיו רגע, אני רוצה לסיים את הרעיון. הרעיון הוא פשוט. אם אתה, מה אמרתי? צריך להבין את המציאות כדבר אחד. אם בן אדם יתעמק לנסות להבין את המציאות ויגלה, עוד פעם, לא בהכרח שזה נכון, אני מדבר על הקו חשיבה. אם בן אדם יגלה ש האירוע הראשון כולו הוא ללא סיבה, ממילא זה אומר שהוא יפסיק לחפש סיבת, את סיבת האירועים, ואם הוא יפסיק לחפש את סיבת האירועים לא יהיה לו רע. זאת אומרת, אם כל התהליך כולו הרע נובע לא יהיה לך רע, כי הרע נובע מהתשוקה שלך להפוך את זה לטוב, מזה שאת אומרת אני רוצה שזה יהיה טוב. אם היו אומרים לך, תקשיבי, תביני משהו בסיסי, אם היו אומרים לך כל מה שקורה פה קורה ללא סיבה, עוד פעם, לא שזה נכון, אני אומר על העיקרון, אם היו לך כל מה שקורה קורה ללא סיבה, אם באמת היית חובה את זה שאין לאף אחד שום בחירה על שום דבר, זה היה מעביר אותך למצב תודעתי אחר. אם היו אומרים לך שגם אלוהים לא יכול לעזור לך, לא רק שהוא לא יכול לעזור לך, הוא גם לא יכול לעזור לעצמו, הוא גם לא יכול לעשות אחרת מה שהוא עושה, הוא לא יכול לעשות כלום. אם היית מבינה את זה, זה היה מעלים לך את כל הרצונות. אם בן אדם היה מבין שאף אחד לא יכול לשנות שום דבר אף פעם, ואפילו אלוהים לא יכול לעשות שום דבר כי לא הוא מחליט, כי מישהו גם מחליט לו מה להחליט, כאילו כי מישהו מחליט לברות הרצון של... אוקיי, זה עדיין, אבל התוצאה יכולה להחאיב בלי קשר ל... להחאיב לכל, בסדר, תביני, תביני. זה לא, תסתכלי, את צודקת, זה יחאיב לו, אבל מדובר פה על משהו אחר. לא מדובר פה על טוב ורע, שמה שאנחנו קוראים לו טוב ורע. זה הנושא של הקודם. יש פה טוב אחר. טוב שהוא נובע מהחלת הטוב והרע. שהוא לפני הטוב והרע. יכאב לו, יהיה לו רע מזה שהוא חולה, הוא ילך לרופא, הוא יצטער על זה, אוקיי? אבל הוא יכיל גם את זה שרע לו. הוא לא ינסה להתנגד לזה, כי זה כמו לדוגמה, נגיד שהם מנסים, נגיד שאומרים לבן אדם, אל תתנגד שלא יכאב לך. כאילו, אל תתנגד. מה אני אתכוון? לדוגמה, כן, אל תתנגד. אל תתנגד, יהיה לך, התהליך יהיה יותר קל, אם לא תתנגד יהיה יותר קל. מה זאת אומרת? למה קשה לך? כי אתה בהתנגדות, אתה אומר, אני רוצה אחרת. הסבל נוצר מכך שאתה רוצה אחרת. רע לך, ואתה אומר, אני רוצה אחרת. עכשיו, אם האדם היה מבין במוחלטות שאפילו אלוהים לא יכול לעשות אחרת ממה שהוא עושה, ולא רק שהוא לא, אלו יכול, לא רק שהוא לא כל יכול, אלא הוא חסר כל יכולת, הוא לא יכול לעשות כלום, אפילו כל מה שהוא עושה, משהו גורם לו לעשות את זה. אבל מה שאתה אומר, אתה מדבר על תודעה של אדם, ואני אומרת, גם בעלי חיים בלי תודעה, כן. יש להם תמיד יצר הישרדות, הם לא רוצים לסבול, אם יורים בהם, הם מנסים לקום, הם מנסים לברוח, הם מנסים לשקם. יש משהו שאת מפספסת אותי לאורך כל הדרך. שמה? ואני לא מאשים אותך, כי זה אמור לעבוד ככה, ואם תביני מה את מפספסת, אז תביני מה אני מתכוון. כי אין להם תודעה, אתה לא יכול להסביר להם. קודם כל, אם אין להם תודעה, אז אין שאלה. לא, בואי תסתכלי משהו אחר. את עדיין חושבת שאני בא לגרום לך לחשוב שהרע זה טוב. לא, זה לא מדויק. אני אומרת שאתה מדבר על איזושהי שאלה שאני לא בתודעה שאמור להקל עלינו כבני אדם את החיים. לא אמור להקל עלייך כלום. להתנגד לגמרי. לא. לאירועים לא נעימים. לא. אותו דבר, את אמורה להתנגד לאירועים לא נעימים. אותו דבר, את לא אמורה לשנות שום דבר. כל מה שדעת עד היום נשאר נכון. כל מה שהבנת עד היום נשאר נכון, לא שינינו שום דבר. Okay. הוספתי משהו נוסף, שתסתכלי על הכל בפרספקטיבה נוספת. Okay. זה לא סותר את זה שאם יש אש, את צריכה לברוח, ואת צריכה להתנגד בכל כוחך לזה שאת רעבה ולאכול, את צריכה להתנגד בכל כוחך למשהו שמציק לך, את צריכה להתנגד לכאב, הכל נכון.
אני רק אומר שיש פרספקטיבה נוספת, שתביני שגם שתחילי את הכל במקום אחר, במקום של שתיקה. כן, אבל לא, אבל קבלה זה לא אומר שאם קורה לך, נגיד שעכשיו, נגיד שאני אומר תקבל את הכל, עכשיו יהיה אש, אני אברח, אבל אם אתה בורח, למה אני אתה מקבל את הכל, למה אתה בורח מהאש? אתה לא מקבל. נכון, לא מקבל. אתה מקבל את זה, אתה בורח. אני מקבל את זה שרע לי מהאש, אני מקבל את זה שאני צריך לברוח. אוקיי. תאמיני לי, הרבה היה יותר טוב לא לרצות לברוח מהאש ולהסתרף וזהו, מאשר לברוח. אתה צריך לברוח מהאש, אתה חושב שוואל, הצלחת להציל את עצמך, הצלחת לסבול עוד קצת. אם היית מצליח לא לברוח מהאש, תאמין לי שלא לך בא מה לאכול מחר. מה שאני רוצה להגיד שהתנהגות הזאת יופיינת. הצלחת ליצור לעצמי בא מה לאכול מחר, וואלה, יש לי עכשיו עוד יום לחפש מה לאכול. נכון. כן, יצרת בעיה, אבל אני מקבל את זה. זה בעלי חיים, שאתה רוצה. לכולם יש את אותו בעיה, כל ישות שקיימת יש לו את אותו בעיה. אוקיי. אבל אתה... בדיוק בדוגמה שלך של ההישרדות היומיומית. שבעל חיים שהיום דואג שיהיה לו אוכל והוא לא ימות, אז יהיה לו מחר עוד יום פחס. נכון. אבל ככה זה עובד פשוט. זו תבין ש... תביני, זה סיירה, אבל תחילי גם אותו. זאת אומרת, תנסי להבין, תקבלי גם את זה. זה לא כאילו תגידי זה לא רע. לא, זה רע. זה באמת רע. מה לעשות? לא נשקר. לא לשקר, אוקיי? זה רע, אבל ככה זה. תחילי את זה. ואז איפה זה אמור להרגיע אותי? את הנקודה של הרצון לשנות? זה לא, עוד פעם, זה לא אמור לשנות בך כלום. זה משהו שהוא נמצא לפני הכל. את עדיין תעבדי ואת עדיין תעשית הכל אותו דבר. אבל את תהני מהחיים בצורה אחרת. את לא תהני מהטוב, את לא תהני מכך שטוב לך. כאילו, יש טוב ורע. את לא תהני מכך שטוב לך. את תהני מכך שהכל טוב לך. זאת אומרת שגם אם שרע לך זה טוב. כאילו תחשבי על משהו חדש, זאת אומרת תחשבי שיש טוב ורע ויש משהו נוסף. יש משהו של דבקות, של שתיקה, של הרמוניה, משהו אחר בכלל, לא קשור לסיפור. לא קשור לעניין של הטוב והרע. אז שוב אני אתקן של הדוגמה של בן אדם פצוע. אני מבינה שהוא פצוע, אבל מה היית אומר לו? אומר לו, תבין... הוא שוכב במיטה רק לכאב. בסדר גמור, תביני, הסבל שלו... זה לא בגלל שכואב לו, הסבל שלו זה בגלל שהוא לא רוצה שיחאב לו. יפה. ולמה הוא לא רוצה שיחאב לו? כי הוא חושב, אני אקצין לך את זה, כי הוא חושב שאם לא יחאב לו יהיה לו יותר טוב. אבל אם הוא מצליח להבין שגם אם לא יחאב לו יהיה לו באותו מידה, אז הוא מפסיק לרצות שלא יחאב לו. אז המילה היה לו טוב בשניהם. ואז אתה חושב שגם... למה אתה צוחק? יש דברים שלפעמים... שאני קולט את הקלות ואת המעבר הזה, זה פשוט, השחרור מצחיק, כאילו הוא לא מצחיק, זה הקלה כזאת של... זה... יש בזה הרבה הומור, הרבה שמחה בהבנה הזאת, של שאני לפעמים קולט לאיזה פינות מטופשות שאני יכול לצאת את עצמי. ממש, כאילו, זה לא אומר שמחר אין לך מסתכלת. מה שאני חוויתי, זה כאילו, אתה חווה סוג של דרמה כזה ברור. זה סתם, אתה מבין? זה לא משנה כלום. כן, דברי. ובדוגמה הזאת שנתת עכשיו, אתה חושב שזה גם משפיע על התחושות הפיזיות? של בן אדם פצוע לתוך? אם זה משפיע בתחושת הפיזיות, המעלם שפצוע, לא. תראי, בפועל כן ולא. זאת אומרת, תביני. אני רוצה לראות אם הבנתי אותך. אתה אומר שאם הוא לא היה מחפש שיפסיק לכאוב לו, אז היה לו יותר קל. בפועל, אני אחדד לך יותר מזה. הוא אמור להמשיך, לחפש שיפסיק לכאוב לו, כי אחרת הוא לא ייקח תרופות. אני לא אמור לו, תקשיב. אל תרצה שלא יכאב לך. אוקיי, אז מה, לא ניקח יותר תרופות? לא, תמשיך לקחת תרופות, אבל אל תתנגד לכך שאתה לא רוצה שיכאב לך. זאת אומרת, יש מציאות שבה כואב לך, יש מציאות שבה אתה לא רוצה שיכאב. תראה, תעס על זה שאתה רוצה לצאת מהמצב. יפה. כי אם אנחנו נלך, תראי, מה אמרנו? אמרנו, לא רע לו, למה רע לו? כי כואב לו. אוקיי. לא רע לו כי כואב לו, רע לו כי הוא לא רוצה שיכאב לו. נכון? עכשיו נלך עוד צעד אחורה. כי הוא כואב, למה זה קרה, למה כואב לו, למה הוא מבואס שכואב לו, כל הלמה הזה. כן, אבל תסתכלי, אם אני יכול ללך עוד צעד אחורה, אם אני יכול ללך עוד צעד אחד אחורה, רע לו, לא בגלל שהוא לא רוצה שיכאב לו, אלא בגלל שהוא לא רוצה את הרצון לשנות את המציאות.
בן אדם רוצה לשנות את המציאות ולכן רע לו. אבל לא רע לו בגלל שהוא רוצה לשנות את המציאות, רע לו בגלל שהוא לא רוצה את זה שהוא רוצה לשנות את המציאות.